תראו, זה מקרה ממש לא נעים, פעם ראשונה שזה קרה לי, כאן ו... כן, בכל מקרה, המסלול, הדרך הכי טובה להמשיך, זה להמשיך במסלול, כי כל דרך אחרת היא פחות עדיפה. תראו, זה גם אולי קורה חלק מהעיר, ויכול להיות ילדים קטנים, אבל באמת, גם אבן יכולה לעשות דברים נוראים. אבל אני באמת ממש שמעתי שהבחור שנפצע הוא בסדר, הוא יחזור בהליכה. טוב, יש עוד קבוצה שצריכה להגיד? כן, אוקיי, טוב, אז... אוקיי, אנחנו הגענו לאתר גן לאומי שנקרא עיר דוד. דיברנו עליו קודם. עיר דוד בעצם זה ירושלים הקדמונית, ירושלים המקורית, שדוד בנה את העיר, בנה אותה פה, ומתפרסת כמעט משער ההשפעות עד לכאן. בדרך הזכרנו מקודם את ארמון דוד המלך, ארמון שלמה, ואת מעיין הגיחון. באיזשהו שלב, כולם מכירים על הסיפור של חזקיהו המלך שבונה תעלה ונקבע ארוכה בשביל לבצר את העיר מול המצור האשורי. וחברים, יש לכם עדכונים חדשים? טוב, נעשה את זה נורא בקצרה ונמשיך ללכת. טוב, אז חזקיהו מבצר את העיר מול האשורים. מה שהוא עושה, הוא בונה נקבע ארוכה, ארוכה, ארוכה ממעיין הגיחון לאזור הזה. ככה הוא מכניס את המים בתוך העיר. במקום שזרמו לעמק איפה שהיינו, שהמים זרמו לפה. זה טייק 1. טייק 2, בית שני. בית שני, המקום הזה היה המקווה הראשי של ירושלים. לפני שאדם הגיע לירושלים לבית המקדש, בשלושת הרגלים היה מגיע לפה, נכנס, טובל את עצמו, ואז עולה למקדש. ניסוח המים. אחרי בסוכות, טקס שמחת בית השואבה, לקחו את המים מהבריכה הזו, שאנשים צעים מהם, הבריכה הזו כאן, למזבח, ושם נסחו את המים על המזבח, טקס ניסוח המים, שמחת בית השואבה מפורסמת. הבריכה, בעצם איפה שאתם יושבים כרגע, זה כבר היה חלק מהמקווה. הבריכה הייתה מלאה מים, ואם היא הייתה באמת מלאה מים, אז המים היו מגיעים עד לשם, הייתה רדודה, היו מגיעים עד לפה. ורוב הבריכה בעצם הייתה כאן מאחורי העצים. אז בריכת השידוח נמצאה, התגלתה לפני 10 שנים, ככה די במקרה, ובאמת, תחשבו על המסלול. דנה מגיע מחוף, נגיד מהגליל, מכפר קטן בגליל, לירושלים, לבקר במקדש, לחנה ראשונה שלו היא פה, הוא נטבל, לוקח את הקורבן שלו ועולה ומעלה רחוב עתיק שהתגלה כאן, לכיוון הר הבית, מקריב את הקורבן, וכך הוא טהור. זה הסיפור של נקבת השילוח ובריכת השילוח. אני כן יכול להגיד כאן המון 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 דברים, אבל כן אני מרגיש שאולי הזמן זוחק בנו, וכדאי לנו להמשיך. אז כך, יש כאן שירותים ויש כאן גם מים. אפשר לקיים את כן, אז בואו נעשה אולי את הסוף מקוצר יותר בגלל הזמן. אז יש כאן 5 דקות הפסקה למי שרוצה לשתות מים, שירותים, או מי שרוצה להתפלל, שירותים כאן.